דביר כמו שאתה אומר. נתנה להם הולדת. נתנה אחלה, מזל טוב. פה יש עומק. כאילו, יותר עומק פה. כאילו, זה לא יורד בבת אחת, אבל זה הולך ונהיה עמוק. כאילו, כי פעם היינו דגים במקומות. היינו עומדים שם. אז אני מניח שאנחנו מגיעים, זה עכשיו יכול להגיע לשם. הגעת לצמחים פה, בתוך עוד. תברנון. כל המשולשת. יש עדת תבוא ארץ. עוד דברנון, זה ממש יפה. אתה לא שם את הדמוי לדברנונים. לא יודע, אני סתם עם ניקל, חיקוי של ניקל. ניקל סטיין. עלה לי פה מתוך הסלע. אני חושב שהוא לברק. בינית ראשונה היום, הייתה רטיפה, היו רטיחות, זרקתי לתוך הרטיפות.
מדד יפה. מדד יפה עם הצבע השחור. תראו איזה מדד יפה יפה. כבר עם הצבעים הטובים של העונה.